ברוכים הבאים למטבח שלי. קוראים לי שוש. מטבח זה חדר שלא תמיד אני משתמשת בו, אבל כשרעבים אין מה לעשות. אז כמו שראיתם מקודם, מה שניסיתי להשתלט על הרבה הרבה סירים יצר בלגן שלם. לא כדאי, לא כיף, בסוף מזמינים משהו וגמרנו. אבל עכשיו יש לי את המולטיקוק של פיירקס, שהדבר הכי טוב בו זה שהוא עובד על קומות. סיר למטה, עוד סיר אחד מעליו, אחד בשביל בישול, אחד בשביל עידוי, אחד בשביל אפייה, אפשר לחסות, אפשר לבנות מגדלים, הכל יפה ומוכן באותו זמן, במקור גז אחד, חוסך כלים, חוסך לכלוך, והעיקר הולך גם למטיח, ולחמם את השאריות, אפשר עם המיקרוגל אחר כך, הכל באותו כלי. אפשר גם לאכול מתוכו אגב, כי הוא נורא יפה. בכל מקרה, פיירקס זה מותג של 100 שנים, הם רוצים לעשות בישול בריא, וזה מה שאנחנו נעשה היום. אני ארכיב איזושהי ארוחה שבשבילי זה כאילו ממש גורמה יחסית אליי, אתם יודעים. בכל מקרה, מה שאני עושה בהתחלה זה מכינה את הירקות. את הירקות אני אכין על ידי בישול, בסיר התחתון ביותר. אני שמה מים. וקישואים שאני חותכת. גם תפוחי אדמה חתוכים לקוביות, הם ישמשו אותי למנה העיקרית. נוסיף פה את העוגיות שכבר הכנתי מראש. יאללה, בואו נלך לשים על הגז. נשים את זה על הגז. זה על הגז, עכשיו אנחנו עוברים למנה העיקרית שתעמוד על ותהנה מהעדים בלי לגעת באש, מה שייתן לנו יופי של דבר. מנה שנייה. טוב, המנה העיקרית שלי, אמרתי נלך על דג. יש לי פורל קפוא, שהוא קפוא כבר בקערה שאני גם הולכת לעשות הכל. היא הייתה בפריזר, הכל החזיק מצוין, עכשיו אנחנו נשים במיקרוגל להפשיר, וכמו שזה אחר כך, על הסיר שכבר מבשל את תפוחי האדמה והקישואים. בואו. עכשיו אנחנו הולכים למיקרוגל עם אותו כלי שזה היה קפוא, עכשיו אנחנו מפשירים את הדג. נשים אותו במיקרוגל. ויש לנו פה את הסיר עם תפוחי האדמה. המים של הסיר עם תפוחי האדמה יהיו הבסיס לעידוי של הדג, ואנחנו עכשיו נכסה אותו באחד מהכלים האחרים על מנת שיהיה לנו אטימה. אוקיי, עכשיו לדג שלנו, בשביל שיהיה לו טיפה טעם, נוסיף לו קצת שמן זית. ודבר הכי טעים בדגים, לימון. עשינו את הדג, הוא עכשיו מתאדה במיצים של עצמו, כשהוא משתמש בחום מהסיר התחתון. דקה וחצי לפני שכל הסיפור הזה ייגמר, אנחנו נעשה קינוח הכי מהיר שבעולם והכי שוקולדי שבעולם, ואז יהיה אחלה ארוחה. טוב, למנה האחרונה נשתמש בכלי האחרון, שיש לו כמה שימושים. הוא קודם כל יכול לשמש כמכסה כשמאדים או כשמבשלים. הוא גם משמש אגב כמכסה לעוגות אם רוצים לאחסן עוגה, אבל כרגע אנחנו נשתמש בו כתבנית בפני עצמה, הפעם למיקרוגל. ומה שנעשה זה את העוגת שוקולד הכי מהירה והכי עסיסית. מה שנחמד, אפשר לשחק עם הזמן של האפייה במיקרוגל, ככה שהיא יכולה לצאת יותר רטובה או פחות רטובה, איך שאתם אוהבים. מה שאני עושה, אני לוקחת 4 כפות קמח תופח. כן, אני מאלה שמשתמשים בעטבים בשביל זה. 4 כפות קמח תופח. 1, 2, 3, ו-4, סיפור טיפונית כי אחת הכפיות הייתה רזה קצת, קמח מפתח. לזה אני מוסיפה 5 כפות סוכר מלאות ונדיבות, לא התקבצן. לזה אני מוסיפה 2 כפות שטוחות קקאו, ואלה היבשים בינתיים, אנחנו מורידים אותם.
ולאלה אנחנו מוסיפים ביצה אחת, שום מורדים. שלוש כפות שמן, לא זית, שמן רגיל. והמצרך האחרון זה שלוש כפות חלב. זהו, עכשיו כל מה שנשאר זה לערבב את הכל, להכניס למיקרו, לספור דקה ו-50 אם אתם רוצים את זה קצת חצי חצי, אפילו פחות, אם אתם רוצים את זה כמו סופלה כזה בפנים. ויש לנו אחלה עוגת שוקולד, אפשר לאכול אותה חמה, אפשר לאכול אותה קרה, איך שבא לך. עכשיו אנחנו נשים אותה במיקרו לקראת הסיום של הבישול של כל שאר המנות על מנת שהכל יהיה לנו בבת אחת. נקודה חשובה אחרונה, מכסה הסיליקון, מתאים לכל גודל של סיר או תם, אפשר לשמור בקירור, אפשר לשמור שאריות, אפשר לשמור כל דבר, אנחנו פשוט מניחים אותו על הקערה, לוחצים באמצע ויש לנו ואקום. והנה ארוחת הערב שלנו, המנה הראשונה, הקישואים שבישלנו, הוספנו להם תבלינים כמו אורגנו ופלפל, שמנו עגבניות שרי, קצת שמן זית, ויש נשנוש, שהוא גם בריא, שמר על כל האיכויות שלו כי הוא בושל בעדינות, והוא יצר מנה ראשונה נורא נחמדה. מנה עיקרית, יש לנו פה את הדג, הוספתי לו את התפוחי אדמה שהפכתי לפירה, אפשר להוסיף עם חמאה, אני מאוד אוהב להוסיף פטרוזיליה, סלט ירוק קטן ליד, והרבה הרבה לימון, ועוגת השוקולד שלנו, שאני שמרתי עליה טיפה רכה, כי אני מאוד אוהב את זה. אוכל איכותי, אוכל טעים, אוכל קל, אפילו אני יכולה לעשות אותו. חיים.